טוב, ברוכים הבאים. אני שמח לפגוש את הרשימה הראשונה. אנחנו מאוד מקווים שאתם תהיו אקורד פתיחה למערכת בחירות טובה, מתוקנת, שקטה, רגועה, בריאה, ותוך שמירה מלאה גם על בריאות הציבור, גם על תואר הבחירות, וגם שיתוף מלא של הציבור, שאני מקווה שיתול חלק במערכת הבחירות במידה המקסימלית האפשרית. אז ברוכים הבאים, בהצלחה לכולם. תודה רבה, אמירה שלך מאוד משמעותית וחשובה, ואנחנו מתחייבים מכאן לפעול על פי החוק, על פי כל הכללים, בשקיפות מלאה, תוך זה שאנחנו שומרים על בריאות הציבור, בוודאי בעת הזאת. תודה רבה לכם. תודה. בהצלחה לכולנו. אני מתלבטת כאן מה יותר חשוב מבחינתכם כרגע. זה שהספקתם את האותיות פ-ה ואתם ראשונים, או המועמדים? אנחנו, בסוף הכל.